קורת לקוח סמוי, ציון 10 מ-10 לטורקיה ברחוב הרצל 44 בנתניה. חבל על הזמן. זה אוכל דליקטס ישר מהמקור. זה שידור ישיר? שידור לא ישיר, אבל זה אתה תקבל קישור אם תיתן לי וואטסאפ. אז אנחנו הזמנו את המנות האלה והשתייה הזאת, ואנחנו כשבאים לנתניה קודם כל באים לפה. כיף לנו, ואני מקווה שגם לכם יהיה כיף. מחירים טובים, סחורה מעולה וטריה.